Okay, now I'm trying to get this. I'm trying to get the phone to get to the song I need, but it's not moving. It's not buzzing. Well, it won't budge. It just won't budge. I'm trying to get it to open up. Oh, now it'll. יהרוג בכל ליבי לפני אדון עוזי יום החמישים זה ספר קדושותי בוחן לבובותו מום ושוכן עד ובעל כבוד תורו בחר איומתי רעם וקול שופר שמעו קהילת אל עת קיבלו הברית מעוז תהילתי יהרוג בכל ליבי לפני אדון עוזי יום החמישים זה ספר קדושותי הודו מאוד נורו לא יוכלו לסבול עמדו חרדים גם נעו למשרותי משה הלא עתו נאמן ותקיף עוז I can't see anything. Time of entry 33 past 8 שעה כניסה 8:33 עלייה שנייה I've lost the song. Here. נאמן ותקיף עוז נאה לך כבוד האזן נבואתי אהרוג בכל ליבי לפני אדון עוזי יום החמישים זה ספר קדושותי ברוך בך בחר על דעתך נסמוך אימות קדושתו אמן לזמרותי אותו נייחדנו בעוז וכל רינו הושעיינו קבץ פזורותי The letters became small. אכן לבבינו יחד ליראתך קבל תמור עולו בחיית ענינתי
Oh. אתה לא יכול להשתתף פה, אדוני, קום בבקשה. יש לך אזור מוגדר שם. אפשר ללכת במסלול הארוך יותר או שכולם? רוצים ללכת במסלול הארוך יותר? חבר, אנחנו ממשיכים ישר דוק. לא יהיה משמיים. Okay, now I'm going to start filming with the phone. The time is now 38 past 8. The time is now 38 past 8. גיבור ישראל. היא גם רוצה בטח גיבור ישראל. איך היא תשמע? אוקיי, היא יש גיבור.
This one tried to order me even today not to look at her and not to film her. I'm doing it anyway. She thinks she's particularly special. בעזרת השם. אתה פה לבד? איפה ישנת בלילה בבית? גם חוזר הביתה? גם חוזר הביתה? יש יותר עונה. אדוני, אתה יכול להמשיך. גבר, אתה יכול להמשיך. אדוני, אתה יכול להמשיך. בסדר, כולנו... מה? לא, הם חוזרים אחורה. באמת? כן, תמשיך. בואו לפניו נעביר כדבור האלוהים החדש אנו רצון נוריתו בואו שערה ותודה חצות הבידה תפילה עוד לבוך שמו כי טוב ונעלם חסרה דבר אמונתו תיגונו מבדמה ילדים עבדינו מכנו דיגנו ומלכתו גם עתיד לכל האמן עליהם מענה של דבר ואחד מדבריך אף הוא לא ישוב מכאן ובעת הזאת פקד תורה מערך אשכנתך ופקדת ישועה ורחמים מקיימת באנו נבואתך ששמת לפינו נביאך כה אמר אדוני אלוהים הנה אני פותח את קבותיכם והעליתי אתכם מקבותיכם העמי גלתי אתכם על אדמת ישראל ופדידנו ממוות נחמים מקברות גלות קצת עולמים לקבותיכם לכל הבאים ובחמלתך תאוותך הבאתנו לארצנו וישבת אותנו ציון על כל שמך לחמים ומתחת אנחנו שווים לדבר שערי כל ותנו לנו כל המקום האלו אולי, אני אומר לך, אולי 4-5 חודשים. אולי. היה הגיוני? חבר'ה, בואו נהיה רק חלק מהקבוצה, בואו נצטרף. אין סיבה למהר. אין סיבה למהר. אם אמרתי שיש סיבה למהר, אז יש סיבה למהר. שמעת? בסדר. בסדר גמור. אדון נוריאל. אבידן. אבידן. בוא תפתח את השמות של כולם. ברוך אתה אדינו סליחה אבידן, בעלייה הראשונה היה שוטר יס"מ בשם ציון לוי שהטריד אותי. הוא כל הזמן שאל אותי, ביקשתי ממנו להפסיק, למה אני מסריט אנשים מסוימים וכל זה. ואני לא פניתי אליו לפני כן. הטריד אותך? כן, אז אתה יכול להתלונן, אתה יכול ללכת להתלונן, מח"ש, ללכת, להגיד השוטר הזה הטריד אותי. יש מחלקה שלמה במשרד המשפטים שאמורה להתנהל ולהתעסק בדברים האלה. זה דבר קל מדי, זה לא עבירה פלילית. הרי מקודם, בחג קודם, אמרתי למפקד הר הבית על המג"בניקית שהטרידה אותי, והוא טיפל בזה, הוא הסכים לטפל בזה. והוא בערך בדרגה שלך, אם אני לא טועה? לא בדרגה שלי. אוקיי. אז אני אומר שאני רק רוצה טיפול בסך הכל של בערך בדרג של מפקדי הר הבית. לא... הרי מח"ש יגיעו לי זה כלום ואין פשע וכלום. אני לא רוצה שהוא יטריד אותי במהלך היום יותר.
זה חלק מהקבוצה ואף אחד לא יטריד אותך, בסדר? בסדר, אני יודע שאני בא מתוך גישה של רצון טוב כלפיך, ואני מניח שיש לך רצון טוב כלפיי, כן? וששוטרים לא יטרידו אותי סתם. בסדר גמור. אוקיי, תודה על הטיפול. מה המצב ראו? נשמעת כל חי. רכב שאחד, אולי אין רוח קודש התפארת, ומאיפה מכין תמיד הזה ולמד עבודה לפעם. אין, בדרך אין למד משב קודש, את דעת הקודם הזמן. איפה השקית? הנה לא ינום ולא ישן, המעורר אישי. אילו פינים בלשת הים, שני ריקום עבודה. אדוני ישראל תפתוח ויגיד אלוהיך ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב פועל הגדול הגדול והנבוא אלוהי ומלך חסדים תלוי מבני הפועל וזכר חסדי הרויס ומגואל עם לבניהם בת שמות באבו מלך חויזר ומלשיח ומוגן ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם ברוך אתה אדוני מוגן אברהם התור גיבור אלוהי לא מאזין להם מחייב משימת תורה ולאישיה מוזר תור מחלקת חיים וחסק בחיים וישמר הרמים רבים שמח להקלים ועוצר חולים ומתיר אסורים ומתאר ונושא לשני אפור מיכו מלכו על גיבורו ישמי די מלוך מלך ממסמך יום עצמך ישוע ונאמונתו לאחיו ישמי ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם ברוך אתה אדוני מחיי המסים נקדש שמחו בו אלוהים רבי שרוצים להתקדם תגידו לי, סבבה? ברוך כבוד אדוני מקומו. אתו קדוש ושבחו קדוש קדוש בכל יום לא חסר לו ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם ברוך אתה אדוני גואל הקדוש אמרתי שרוצים להתקדם תגידו לי, הכל בסדר בלי לחץ
بعدين يدخلوا أفضل في الأقصى يبقى فيها مجال واحد يغيرنا. أنا بعرف اللي بدك بعض بس يجيب معهم تكبير عشان آخذ اللي معي. قادرك شيء باي متكبرك يعني كأخت متكبرش لك. الناس تاخد منها وאז وفي الصورة مكتوب بعد لتحت. يقدر טיפה לחזור אחורה. تم الكلام بينات رقمات مش
שאיתך מגבנת, רק לא לתעכב לך. כן, כן. מספרים ברגע שמלכו. בואי בבקשה. שומעת? הם מתקדמים איתי, רק תשמעי, אמרתי, רוצה להשתפר, 2 דקות, ואז תשבי איתי. עבור. זה באהבה, ורציתי להמשיך, אבל מה נעשה? היום תשכח ממני, אדון בסם, יש לי מה לעשות. בוא חבר, בוא אדוני. תראה, לא להתעכב, היא תהיה איתך ואז תבוא אליי. גמר. כן. לא נעים לה מהגברים, היא רוצה להשתתף. זה הבעיה שלה, אם לא נעים לה, שהיא תפסיק להגיע. אם לא נעים לה, שתפסיק להגיע. אני אסתכל וגם אני אסריט אותה, על אפה ועל חמתה. מצדי, לא מעניין אותי הבעיה, הצרות הנפשיות שלה לא מעניינות אותי. לא מעניין אותי שהיא לא רוצה את זה. אני כבר אמרתי לה משהו, והיא לא... יש עיקשת תפיסה. עיקשת תפיסה. חבר'ה, מי שכח שם התיק? תיק, מישהו של תיק? בנקודה? סתם, זה תיק או מה? זה תיק מה שהיה או מה? סבבה. שעבד את הניסיון הזה, אמר, יותר מ-50 שנה, באנו לחברון. איפה הולכים להתפלל? במערת המכפלה. היינו בממשל הצבאי, ומה שפה בערך היה אותו דבר שמה. והמשפטות של מבקרים, לא של מתפלל. הם באים, יוצאים בשבת, יוצאים מבוגרים, קשה להם להכניס כיסא אסור, קו בכיפה אסור, מזוזה אסור, הכל מ-7 עד 11 ומ-1:30 עד 3. אבל הם אומרים אסור. בסדר? על כל דבר ודבר, בעצם אחרי כל העניינים שעשינו, בעצם מקום של מסגד, היה סתם מסגד, למה אותו מקום של תפילה, מקום של הבתים, והשמה, היה רוצה ללמוד, נעשו למאמן, רק להתפלל היה שם, בגלל שהרב גרבון, מה שהכניס שולחן מטר על מטר, ארון קודש, צבאי, קטן, 5 שבועים, 10 חומשים, וזהו. אחרי שנה הם הולכים להביא את כל המערה תבואו לשם, לא רק שהם נקודות, בריתות, הכל, גם אפילו מעלים עד כדי כך לכם. תחלמו, אבל להיאבק. בלי אקשן, אני כבר מזגן של החזקת. תראה את הממשלה. עכשיו אני אומר לכם, מה הבעיה של עכשיו, הצעירים שמתחתנים? מה ייתן להם בית? בית עולה עכשיו 1.5 מיליון, 2 מיליון. אני הייתי צעיר. אנחנו אומרים, בית 250,000 שקל, לא יותר. מה קרה? מה? אתם נתתם לכם את המקום הזה, לא היה קרבות פה, לא היה כלום. אני רוצה להיות איתכם, תבנו לי בית. אתם לא רואים לי בית? אז אנחנו צריכים לבנות לו בית, זה התפקיד שלנו, וגם עוד
הדירות, עשו זה מה שמצאנו, איך אומרים, תקדים. מה התקדים? תמיד רוצה לנו דבר קר, מגיע יותר. מגדיל את הניסים. אני שעשיתי 7 ברכות שלך בחיפה. התברכו מצפת, מטבריה, מלוד, מירושלים, מכל מקום, והתקיים בנו הפסוק. בתים להם פרצו אשר מילאת, בתים אשר לא בנית, ולא תרצו אשר עצרת, קרבים בתים אשר לא נתת. בתים אשר מצאנו את זה בשבוע אחת, פעם אחת. אני אומר לאנשים, עוד מעט לא צריך משכנתה, לא צריך כלום. יש להרבה בצפת. זכן, הוא ראה 30,000 ערבים בתים ריקים. באו התחננו לו, תקרא את הבית הזה, וזה ריק, נהרס. הבית הזה עכשיו שווה לה 5 מיליון, וזה הבית שנולד בו אבו מאזן. שם בבית הזה הוא זכה לתושבים. אז בעזרת השם אנחנו צריכים להתקוות, להתפלל, וההפתעה תבוא במהרה. אני רוצה להגיד, היום זה יום השנה של סבתא שלי. נשמתה של בר חממה בת חיימן. הסבתא שלי הייתה מאוד צדיקה, ואחד הדברים שהיא עושה, היא הייתה מתארת נשים מעולם השקל לעולם האמת. משחק גדולה. הייתי רוצה שנגיד מזמור תהילים אולי. אני יכול להגיד קדיש. כן? יש להגיד עם זאת לי. אמרתי ב... אני אומר על ישראל בגלל דברי תורה של הרב. יתגדל ויתקדש שמי רבה. ועלמד יברך ירומתה ויבליך חרפותה ויצמח חופתה ויגרם משיתה. ויפון וביומתון ובכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וידעו אמן. שמי רבה מברך לעלם מעלמיה יתברך ישתבח יפר ותאמר ותצל ותדע ותלל יתעלל שמי ותקרא ויריך אלא נזכור ברכתה שירתה תשלמתה ושמתה דמירן דעלמא וידעו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידון ויעדרים ועל כולו את הקטש להגיד את הקטש דרך כל אתר ואתר ילן אהרון נכון שאמר בת וחמד ורחמי מתודם אל עם הרי שמיה והרעד יאמרו אמן. יש אמר רבן הספיה חיים וצבא ושם צבא ורפואה וגדילה וסליחה וכפרה ורווח והצלה בכל עמו ישראל ויאמרו אמן. ושלום ורובה ברוך שלום עלינו בכל עמו ישראל ויאמרו אמן. ברכו את אדוני מבורך ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. הוא רוצה לעשות השכמה, תגידי את השם של סבתא שלה. זוהרה חממה. רגע, שנייה, הוא יגיד שלך. ולכן על כל בריאותה ויחוס, ולכן הנפש שלום שמשק. זוהרה חממה. זוהרה חממה. בת סליימן. בת סליימן. לו השם תתננה ביד נשמתה צרורה בצורה חיים. ולא קיבלתם את זה? כן. תן לו בעדה, שלא ישמע. העונה הזאת הייתה צריכה להיות עולת האור. לא זכתה. גם צריכה לאכול, לא? זה ממש השועלים. שואלים הולכו בו. שיחו מפה. מזבח חדש בציון תאיר. איזה שילכו? אותו דבר. אני חושב שהוא מעצמם זה הכי טוב. שנייה, חבר'ה, לא מתקדמים, חבר'ה. אדוני? לא. שירד המקדש מלמעלה או שנייה. יש עוד זמן, יש אנשים שבאים. אז למה שאנחנו צריכים? עוד דברים זה הזמן, יש עוד אנשים שמסתפקים.
אחרי שנפטר אהרון הכהן, חכמים אומרים שענני הכבוד הסתלקו עם הסתלקות האהרון, ואז הם נחשפו פעם ראשונה בדור הצעיר לתקופה של הכנענים. זה מאוד מעניין גם, המעפילים הותקפו על ידי הכנענים והגיעו עד החורמה, ואז בקשו ובתיקו, לא היה להם מה לעשות אלא לקטוף. בדור 40 שנה אחר כך מגיעים לארץ ושוב נסתלקו על ענייני הכבוד, בא הכנעני, כתוב ויש ממנו שבי, בא, תפס, עשה תקיפה פשיטה ולקח חטופים מעם ישראל. אז אומרים שפחה אחת, לקחו בכל מקרה בפשט, לקחו חטופים. מה עם ישראל עכשיו בדור הזה יודע לעשות? יודע לעשות דבר אחד, וידר ישראל נדר ויאמר אם נתון תיתן את העם הזה בידי והחרמתי את עריהם. ישראל יודעים לעשות, מה צריך לעשות כשיש חטופים? הם צריכים לדור נדר. שמה הקטע של לדור נדר? לדור נדר זה תמיד במקרא, תמיד לדור נדר זה בהקשר של מקדש. נודרים נדר, להביא קורבן, או במקרה הזה, והחרמתי את עריהם, והמפרשים מתחבטים מה בדיוק המושג של לאחרים, אבל ההבנה הבסיסית זה שבעצם את הערים האלה של אותם כנעני שחטפו, הם הקדישו לטובת המקדש. כלומר, לתת אותו חרם. חרם, כן? כל חרם ישראל חי יהיה, אז חרם או שנותנים אותו לכהנים, שהם ישתמשו בו, או שההכנסות של החרם יהיו למקדש. זה המושגים של חרם. וזה מה שעם ישראל יודע שכשיש מצב של חטופים, וצריך לחלץ אותם, אז קודם כל צריך לצאת ולחלץ אותם, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שיעזור, וכדי לתת את הכוח, נודרים את הנדר שהערים האלה של הכנעני, הם יוקדשו לטובת המקדש. אנחנו עכשיו יושבים במצב שבו לא עלינו עדיין יש כמה חטופים שעדיין אנחנו צריכים לחלץ. אולי מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו זה שאנחנו נתמקד חזרה, אם ההתמקדות שלנו תהיה באמת שהמטרה שלנו זה מה שנקרא להחרים את עריהם, ואת האזור הזה להפוך למשהו שיהיה לטובת המקדש. אז הנה משהו שבזכותו אנחנו נזכה לשחרר. כתוב בפסוק שחבל פלישתים יהיה למרד צאן. עכשיו מתחבטים האם להחזיר את היישובים ולא להחזיר את היישובים, אם אנחנו נקדיש את השטח הזה, שהשטח הזה יהיה מוקדש חרם לשם שיהיה לטובת המקדש, לכיוון המימון של המקדש בעתיד. הנה משהו פתרון שיכול להיות בעזרת השם להביא לנו גם את השבויים חזרה. אם אנחנו נגיד שאם להמשיך מה שאמר מאיר ימין, שאמר קודם שאם אנחנו מדברים על איזה דברים הם מכיר הבתים זה קשור לזה שעוד לא בנים את המקדש. אפשר גם להגיד שבתים שם באזור גוש קטיף שלא עלינו לגור גם, האם זה בגלל שיותר מדי התעסקנו בבתים שלנו ופחות אז במקדש? אם אנחנו עכשיו נעלה יותר את הרעיון המקדש ובניין המקדש, נזכה גם ליישב מחדש את ישראל, גם בבניין יותר טובה, ואולי באמת בזכות נדר שעם ישראל יעשה לבנות את המקדש, אנחנו נזכה גם להחרים את הכנעני ולשחרר את השבויים שלנו מידיהם קיימים ההם אז. תעיין בדברי הנביא חגי. אני אגיד שבתור מישהי שמגיעה לעוטף פעם בשבוע ושומעת הרבה דיווחים גם מהעוטף, עובדים הרבה על החלק של והחרבתי את עריהם. לא רק להחרים, אלא גם להחרים. ברוך השם לטובת המקדש. רגע, לכבוד הרב פרץ, אנחנו נעשה קבלת עול מלכות שמיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני כבוד מלכותו לעולם ועד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ויען כל העם ויפלו על
אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני יהוה הוא האלוהים, יהוה הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. יהוה מלך, יהוה מולך, יהוה ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יושיענה. אנא יהוה הושיענו, אנא יהוה הושיענו. אנא אדוני יצליחנה, אנא אדוני יצליחנה. אנא יהוה הסליחנו, אנא יהוה הסליחנו. ברוך אדוני לעולם אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה, הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה, הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה, הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון, לדור ודור, הללויה, הללויה, הללויה. עבור אדוני כבוד ברוך, עבור אדוני כמות שמולך, עבור אדוני החלטות בשול. רצים לשבר אדוני את עזי הלבנון, וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב לעבוד אש, כל אדוני יכיל מדבר, מדבר קדש. כל אדוני יחולל איילות ויחשוף כולו מלחמות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני שובה למעון החושכון בבית מעביה, ובכל אשר יתנו את והדר למלכותה כונוחו יאמר שובה אדוני לרבות אנשי ישראל. השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו המקדש עיר ציון תמלא, נבנה המקדש, נבנה המקדש, עיר ציון תמלא, נבנה המקדש, נבנה המקדש, עיר ציון תמלא, נבנה המקדש, נבנה המקדש, עיר ציון תמלא, ושם נשיר שיר חדש ובינן נעלה, ושם נשיר שיר חדש ובינן נעלה. נבנה המקדש, נבנה המקדש, עיר
המקדש, נבנה המקדש, עיר ציון נמלא, ואז נשיר שיר חדש וברכה. So much for the selective enforcement of the oppressive measure against dancing, which they reenacted in recent days. אני אגיד משהו קטן, אז אנחנו במקום שם נשיר שיר חדש. זהו, אנחנו שרנו פה לבני המקדש, שאנחנו רוצים פה בהר הבית, שם נשיר שיר חדש, זה לא שייך, אז שרנו במקום זה, ואז נשיר שיר חדש. אז נשיר, זה מפרשת שבוע, פרשת שבוע כתוב, אז ישיר ישראל את השירה, עלי באר עינולה, באר כפרו השריף, קראו הנדיבי עם, מחוקק במשענותם. עכשיו חז"ל דרשו כל פעם שכתוב אז ישיר, שלא רק שרו, אלא גם ישירו לעתיד לבוא. אז ישיר משה בני ישראל, ישיר מכאן לקראת המתים מן התורה, שישירו לעתיד לבוא, וגם אז ישיר ישראל. אז אנחנו לעתיד לבוא, שאז ישיר ישראל את השירה. עכשיו, מה זה עלי באר עינולה? אז דוד המלך, כשהוא הכין את בית המקדש, היה לו מאוד חשוב לחפור באר במקום של המזבח. ככה אומרת הגמרא, במכות, בסוכה, כן, להגיע עד למי התהום. מה זה באר? שחופרים כדי להגיע למי התהום. בדרך כלל חופרים בעמק, דוד המלך רצה מתחת המזבח שיהיה באר, שתגיע למי התהום. ויש איזה סיפור שלם, הוא הזיז איזה עציץ, המים עלו, והיה צריך לזרוק שם כדי שהמים ירדו, ולהגיד שיר המעלות כדי שהמים שוב יעלו. מה כל הסיפור הזה של הבאר? עלי באר, עלי באר. למה זה כל כך חשוב פה הבאר? אז המיוחדות של הבאר לעומת הגשם, זה עלי באר, הגשם הוא יורד והבאר היא עולה. נכון? גשם זה כאילו השפע שבא מלמעלה, מהקדוש ברוך הוא. יש מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע לגבי הגשם, האם השורש שלו הוא ממי הים שעולים מלמטה ואז הוא יורד, או שהוא כולו ממי בריכה העליונה שותה. כלומר, השפע שבא מלמעלה זה מכוח המעשים שלנו, שזה חסד אלוקי מבריכה עליונה, אבל הבאר, ודאי שהיא עולה מלמטה. עלי באר עינולה, הבארות, המעיינות. אז זה בעצם, הגשם זה המים העליונים, והבארות זה המים התחתונים שיש מתחת לארץ, שהם רוצים לעלות, הם כל הזמן מתגעגעים וכוספים לעלות ולהיפגש בחזרה עם המים העליונים, ובעצם זה התנועה של בית המקדש. בית המקדש זה באר, גם עתיד לצאת מפה מים, אבן השתייה, מים חיים בירושלים, זה באמת אבן השתייה תהיה מעיין, באר שמוציא מים שמתאר את העולם. ומה זה המים האלה? זה הרצון שלנו לעלות, לחשוף, הכיסופים שלנו להיפגש עם הקדוש ברוך הוא. וזה כל הרעיון של בית המקדש, שאנחנו מלמטה, אנחנו המים התחתונים, אנחנו רוצים לעלות ולהיפגש עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מצידו, הוא יורד לבית המקדש בשביל להיפגש איתנו. אז ישיר ישראל את השירה, עלי באר עינולה. אז אני בטוח שהשירה שלנו במקום הזה היא מקרבת את הזמן שבו באמת יהיה המפגש השלם פה בבית המקדש, והמים של הבאר יעלו ויצאו באבן השתייה וישקו את נחל השיטים. אז עוד דבר אחד קטן על השירה הזאת, השירה של פרשת בשלח היה אז ישיר משה ובני ישראל. הפרשה שלנו היא לא סתם פותחת בפרה אדומה, הפרשה שלנו זה הפרשה של פטירת גדולי הדור. מרים נפטרת בתחילת הפרשה, אחרי זה אהרון וגם משה, השם אומר לו שהוא יפטר. אז הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה, הוא אומר, אני יודע עם ישראל שאתם תתייאשו, אתם יכולים, חס ושלום. כל המנהיגים שלכם נפטרים, מה נעשה לבד? אז אני מקדים רפואה למכה, אפר פרה אדומה שמתאר מטומאת מת. מה זה לתאר מטומאת מת? אדם רואה את המת, אז הוא בייאוש, חידלון, אין תקווה לחיים, אין זה, מתארים אותו מהטומאת מת, מסירים ממנו את כל הייאוש ומחזירים אותו להיות מים חיים. כן, לוקחים את האפר השרוף, מערבים אותו עם מים חיים, שוב המים החיים של הבאר. אז אנחנו בדורנו, אנחנו גם כן מרגישים שהתנועה הזאת שאנחנו מתקדמים עכשיו, אנחנו לא רצים אחרי גדולי ישראל שרצים ראשונים, כמו שהיה בקריאת ים סוף, אלא כולם נעלמו, כבר אין, המנהיגים עבדו ונשארנו לבד, כמו שאומרים. אבל דווקא אז מגיע השלב של הכניסה לארץ. אז ישיר ישראל את השירה, עלי באר עינולה, ואנחנו זוכים לשיר פה שוב את השירה הזאת, לעתיד לבוא. עלי באר עינולה זה חורף גם את הפרשות הבאות. משה רבנו מנסה לתקן את החטא של פאור עם ראשי העם, וזה לא הולך. עד שפנחס קם מתוך העדה, ויקח רומח ומצליח
אז הקדוש ברוך הוא, התענוג שלו זה לא כשהמנהיגים הם מובילים את כולם, כי זה כאילו הנורמה. התענוג שלו זה לראות את העלייה מלמטה, שגם כאלה שלמטה מתעוררים וכוספים וקמים ועושים. אז זה מה שמעורר אותו לבוא ולרדת למעלה ולהיפגש איתנו. אז שנזכה להמשיך לשיר עם כל הלב, עם כל הכיסופים, ולעורר את הלב העליון, וגם כן ינביע את המים שיעלו בכיסופים גדולים לקראת הקדוש ברוך הוא. נזכה לחתונה הגדולה פה במהרה. רועי, אפשר לשיר וכאן, זה שיר חדש, שזה גם מסתדר וגם מתאים. זה גם מתאים. ועינינו תראינה מלכותך, ועינינו תראינה מלכותך, ועינינו תראינה מלכותך, ועינינו תראינה מלכותך, כדבר בשיר עוזך על ידי דוד משיח צדקך, כדבר בשיר עוזך על ידי דוד, אני מבקש שלא תפרסם הסרטון שרואים. לא להתמקד בך, אין לי בעיה. אוקיי, אני מעכשיו... יכול לראות אותה על המזבח ולא על הרצפה. והממשלה לך עולמי, המלוכה והממשלה, המלוכה והממשלה לך עולמי. שלום עליכם, ברוכים הבאים. יש לכם איזה בר מצווה, שמחה. מזל טוב, מזל טוב, מה קוראים לך?
בארי בדיוק לפני שבאנו דיברנו על הבאר. It doesn't look good. They always move something and uncovering and cover something else. אתה יודע שיש תרי"ג מצוות בתורה. אם הוא היה ברבי, ברוסיה. הוא ספר כמה מצוות עשה ויכול לקיים ברבי. אז הוא הגיע לשם. הקבוצה פה, כולנו אומרים. עם הקבוצה, תהיה עם הקבוצה בבקשה. למה אני לא עם הקבוצה עכשיו? תרד לציר בבקשה, תהיה עם הקבוצה. בסדר, אל תתנתק מהקבוצה בבקשה. אבל עדיין בערך שליש מהמצוות, יותר מ-200 מצוות, חסר לנו בגלל שאין לנו בית המקדש. הנה, עכשיו אנחנו מתחילים פרשת חוקת, אתה הולך לקרוא על פרה אדומה. אין לנו, נכון? בעזרת השם שנזכה. אז אתה בא לפה ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, אמרו לי תרי"ג, אני רוצה תרי"ג מצוות. בעזרת השם שנזכה כולנו, תרי"ג מצוות שקרוב. איפה אתם? פה בבינה יש שער, שנקרא שער השבטים, ומפה נכנסו הצנחנים במלחמת ששת הימים, אחרי 1900 שנים, מאז חורבן הבית, נכנסו מפה והכריזו הר הבית בידינו, הם רצו לכיפה ואחד החיילים טיפס על השפיץ ותלה שם דגל ישראל. והיה, הרב גורן תקע בשופר, היה באמת התרגשות אדירה וכל עם ישראל שמעו את זה ברדיו, הר הבית בידינו. אז אנשים התחילו למכות, מישהו סיפר לי שהוא היה ילד, הוא ראה ששומעים הר הבית בידינו, ההורים שלו בוכים, אז בתור ילד הוא לא הבין למה ההורים שלו בוכים שהר הבית בידינו, שאל אותם למה אתם בוכים. אז באמת היה התרגשות מאוד גדולה, ולצערנו שר הביטחון, הוא לא רצה את הר הבית, הוא היה פה. מישהו תקע נודה, הייתי חייב להתרחק זמנית. מה? מישהו תקע נודה, הייתי חייב להתרחק זמנית. אין בעיה. של החיילים בכותל. אחרי זה היה חג שבועות, כל אנשי ירושלים צעדו לפה, כולם לקחו לסמטה הצרה של הכותל, אז נכנסו את הרחבה, עם אנשי הוואק, שהגישו לו את המפתחות של הר הבית. אז לצערנו באמת הוא הצליח, וכל ההתרגשות עברה לכותל, במקום לסגור מעגל של 1900 שנה מהחורבן, סגרנו מעגל של 19 שנה מאז שהכותל נפל. והרבה שנים הר הבית בכלל היה מחוץ לתודעה, אנשים לא חשבו על זה בכלל, לא דיברו על זה, כאילו הר הבית של הערבים, הלכנו בכותל. זה היה 1889 שנים אחרי החורבן. כן, כמעט 1900. 1899. כן, מדהים. אז עכשיו, היה אנשים שכל השנים היו בהר הבית, אבל זה היה ממש בודדים. הרב יוסף אלבוים הוא חסיד בן 70 ומשהו, הוא מאז שהוא בן 19 הוא כאן, והוא היה עושה אלון, הוא היה כותב את השמות של כל היהודים שעלו באותו חודש להר הבית, הוא היה מגיע לאיזה 20 אנשים. לפני 12 שנים בערך, פתאום התחילה להביא קפיצה ככה בהתעניינות. כתוב, אם תאירו, אם תעוררו את האהבה שתחפץ, אז פתאום האהבה התחילה לעלות, ומאז כל שנה באים יותר יהודים. ועכשיו כולם מדברים על הר הבית, ובטח אתה גם שם לב, וגם היחס של המשטרה פה מאוד השתנה, כמו שראית. עכשיו אנחנו יכולים לשיר פה, זה חדש מלפני שבוע. עד לפני שבוע לא נתנו פה לשיר. כן, להשתחוות, ראיתם שמשתחווים שם? השתחוויתם, אז זה מתשעה באב סך הכל, מתשעה באב האחרון. אז זה כל הזמן... מה שהיה אומר פה חלקת על המחיה, יכל לסיים 5-6 שעות מעצר. ושם לא היה לו מה לאכול לברך עליו. זהו, אז ברוך השם. מה אמרת? אתה אמרת לי מבן תמיד? אז רגע, זה היה תמיד שנה שעברה, התחילו, לא השתחוות חוקית, אבל כאילו... כולם רוצים לעלות? כן. כן? כן, כן. אתה לא? אתה יודע שהרב ליאור יש לו קופה חדשה? לא שם כבוד. לא? שנייה. כולם עולים. רגע. כולם עולים פעם חדשה. מה הבעיה? רגע, שכולם יתקדמו.
תראה, אם חלק קטן, מיעוט לא רוצה, זו בעיה שלנו. זה לא צריך להיות לא, בעיה או של שכולם עולים או לא. למה? אבל זה מה עולים חבר'ה? כן, כולם עולים. זה... אבל קידמו את היחס ליהודים מאז. לפני 10 שנים, מה שאתה אומר עכשיו. למה החזירו אותה אחורנית למה שמדכא יותר? אבידן. יבוא סימני שונו, סמינים, שיניים לימים כוי לא סומים, Now, they've double down on the oppression, and also in the sense that if part of the group members don't want to send all the way on the northern part, so they'll deny everybody the access to this northern part. חבר, אל תעלה בבקשה, אל תעלה, לא. אפשר לקבל סיבה בכלל? או שאנחנו ילדים קטנים ואתה לא תסביר שום דבר? מה, אנחנו ילדים קטנים? אנחנו לא ילדים קטנים. אנחנו לא ילדים קטנים. אנחנו לא ילדים קטנים. הייתי פה, רק לפני חצי שנה הייתי פה. לא, אבל חדש עד לפח, מה אתה? אני הייתי פה לפני חצי שנה. למה עכשיו לא? תגיד לי סיבה, אנחנו לא ילדים קטנים. אנחנו אפילו יותר מגילך. מגיע לנו סיבה. תפסיקו לי, אנחנו לא סמרטוטים, אנחנו לא סמרטוטים. אף אחד לא אמר שאתה סמרטוט. אז למה אתה מתייחס אלינו ככה? למה אתה מוציא ככה? אני אמרתי לו עד לפה, כי לפעמים שזה היה נראה שאתם על הקו. עד הקו של הפח. בוא נעלה עד למעלה. לא, עד למעלה לא, נשמה. אוקיי, אני אמרתי לו, חבר'ה, אני אמרתי לו עד לפה, לא לתוך המבנה כיפת הסלע, לא התכוונתי לזה. למה כל כך רצינו לראות את הרצפה? הכלי יקר על התורה, הוא כותב שמי שרק רואה את המקום הזה, מתי שינו את המדיניות ולמה אנחנו נענשים? כי תמיד הגעתי עוד לפני חצי שנה עד לכאן. למה? אפשר לקבל סיבה? זוכים פה לראות את המקום השנת המדינה, לשתות? תכף נגיע אני ארוץ אפשר, אבידן, אפשר... אני לא הבנתי, אתה מתחקר אותי, מה אתה רוצה? אתה בא לי עם המצלמה מול הפנים. אתה רואה, אני מפנה אותך. יש למעלה מפקד מרחב? אני מבקש סיבה. למה הוא לא נותן לכם סיבות? מה, הוא אומר רק תדכאו אותם כאילו הם ילדים קטנים ואל תתנו להם סיבות? יש למעלה מפקד מרחב, תעלה למעלה. זה מה שהוא עושים. תעלה למעלה, צדיק, תבקש ממנו תשובות. זה נראה לך תקין? הבנת? קיבלת תשובה? אתה שלם מהדבר הזה? תמיד הרמב"ם הוא גודל ספר שתיקת השם, אבל בגלל שהוא רואה את זה, שהמבנה הזה, כיפת הסלע, היא בוא נגיד לה 50 מטר. הם בנו אותו כך. יאללה חברים. אני צמא גם כן. תעבוד פה, היא תסיים. מה הקשר? יש פרז אחר. מה זה? אנחנו חרדים? מה אתם? אנחנו חרדים? מה? מה קשור? שאסור לי לעמוד מטר לצל של מישהי? הנה, היא סיימה. סבלנות. יאללה, זהו, עוד נמצא. עכשיו גם אסור לשתות מברז. אני אגיד לך מה מותר, להקשיב למה שהשוטרים אומרים, זה מה שמותר. תחלופה בשמונה.
יותר לי איתנו. תודה רבה. הסכמת. על מה אתה מודה? על פחות זכויות ממה שהיה רק לפני חודש? לפני 25 שנה נתנו לערבים לירוק עלינו והיה אסור לנו להגיד. זה כבר חדשות ישנות מאוד. נכון. אני עדיין לא זוכר. היינו צריכים להכניס פציעות בפנים. גם עם ליווי של שוטרים? גם עם ליווי של שוטרים, הוואק ושוטר מרביתנו מכירים, היו יורקות אלינו. הייתי אומר לשוטר אז אני מחזיר, הוא אמר לי אני אעצור אותך ואותם לא. השפלה עד הרצח של השוטרים בהר הבא. אז הכל נפתח. 18 נראה לי, לא? 18 זה? מה גוררת? זכרתי 2018. קמיל... פעם ראשונה אתה עולה? לא, בתפילה. זה מבלבל. בראש חודש הבא אני חושב. וואו, איזה סמלי. אז כולם כאן נפתח. אולי כמה יום קודם. כן, אני חושב חודש אב חזרו. אז כאילו פתחו את הבידוד. בוא. מה? מה העניין? למה אתה משתתח פה? קודם כל זה לא הייתה השתתפות, יש את החוויה. אני לא הייתי על הרצפה לגמרי פרקדה. תשמע טוב, פעם אחרונה. שמעת? פעם אחרונה שאתה עושה את הדברים האלה פה. הבנת אותי? יש את החוויה. פעם הבאה, גם יש את החוויה, השתתחות, תקרא לזה איך שאתה רוצה. בסדר. שמעת? לרדת על 4 איך שבא לך. פעם אחרונה. כן. שמעת אותי? כן. תמשיך עם הקבוצה. תהיה חלק מהקבוצה. שהם לא בארץ, מחכים לראות את זה שהתפללו עליהם. את זוכרת שהייתי חודש בבית חולים עכשיו, לפני חודשיים, ביקשתי 5 פעמים שפעלה. כי הבאתי תופת של עליי, הבאתי תופת, דבר היחידי שהחזיק אותי. ברוך השם לי. כן, לא יודע אני מתפלל, ברוך השם. מה שהחזיק אותי הקבוצה הזאת. ברוך השם. אללה יסלם. תפילה לך בינינו, אהוב, קיבה. תחזור כאן. לפני 10 שנים, מי שעולה להר-הבית, גם אם הוא לא עושה שום בעיה, הוא נקרא טרוריסט. פרובוקטור, מה אתה מחפש שם? היום, אם אתה עולה מנומס עם חליפה ואתה לא עושה מריבה, אתה
אתה האדם הכי מיינסטרים, הכי נורמלי. אם אתה עושה בעיות ואתה נלחם במשטרה, אז אתה כאילו בעייתי. אבל בזכות האנשים שעושים בעיות, האנשים שלא עושים בעיות הם הרוויחו. כן, כי יש כאילו משהו גרוע ממך, כביכול גרוע. כמו מתנחלים, שיש נערי גבעות שעושים בעיות, אז האלה שגרים במקומות הרגילים הם כאילו שעיר מסודרים. פעם זה היה, פעם כל מי שהיה גר מחוץ לקו הירוק היה טרוריסט. מה נגיד שם למטי? מטי! מטי! זה היה לנו קצת לא נקרא לו מטי. איך ראית אותו? עם הכובע. איך קפצת לו? אתה יודע איך קפצתי? די, הוא כאילו חורש לכובע הזה מוזר. כן. אז זה בחלף לא רואי, אנחנו ממשיכים, יש לנו עוד קבוצה, אתם כבר פה די הרבה זמן צדיקים. יאללה, בואו ניתן גם לאחרים. בוא, תהיה חלק מהקבוצה. תודה רבה. אנחנו כמה ששנים. עכשיו אני אצטרך. מה זה זהו? איך אתה יכול למנוע מאדם לשתות? אין לך מצפון? תתקדם בבקשה.
נחשוף, נחשוף, לראות הרב מה ידידו משכנותיך יעשבות נכספו וחמקולתו נפשי לחסרות יהווה ליבי ובשורי ירננו אל חוי גם סיפור עמוס ובית ודרור פן לו אשר שותו אפרוחו את מזבחותיך יעשבות מלכי ואלוהי אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חוסל אשרי אדום עוז לבוך מסילות בלבבם עוברי בעמק רבוך מעיון ישיתו גם ברחוב יעטה מורה ילכו מחייל אל חייל ירואה אלוהים בציון ירואה אלוהים סבוד שמעות תפילותי האזינו אלוהי יעקב סלו מוכיננו ראי אלוהים והבית פני משיחך כי טוב יום בחסרך מעולף בוחר תסתופף בבית יהווה מדור בעולי רשע כי שמש מוכין יהווה אלוהים חן וכבוד ייתן יהווה לא ימנע טוב, לא הולכים בתומים יהווה סבוד אשרי אדום בוטח בוך. Time of exit 9:49, שעת יציאה 9:49.